שלום לכל הבננות שלנו, כאן שר וכאן ושלם. ואיתנו גם ואיתנו העורכת הקודמת שלנו מה היא תעשה? ירדן. ואיתנו ירדן, והיום אנחנו נשחק בפארמנט בארקייד גיים. מקווה שתהנו מהפרק. כאן היה בננה ואני גם בננה 2. לא, אני בננה 1. לא, אני בננה 1. שנינו בננות. אני אהיה בננה מלך ואתה תהיה בננה רגילה. אני אהיה השחקן הראשי, כפי שאתם יודעים. טוב, ביג! נכנסתי. אוקיי, אוקיי, אני רוצה להיות אנימל. אני רוצה להיות אנטר. אני רוצה אנימל. תהיה אנימל, ירדן. You now have אני מדי. טוב, תסתכל עליי. איפה אתה? להרוס יש לי. בא לי. טוב, תסתכל, לא. מה זה? אוקיי חברים, אני אנטר והחבר הבנה. איפה את? וואי, אל תראי מתחילים חבר פה, איזה הבננה טעות. שלי הוא חייל לצערי. איפה ירדן? לא, למה לצערך? לצערי אתה לא איתי. איפה ירדן? ירדן, איפה את? לצערי, אני חתול. מה? אני עומד להרוג אתכם. הבננה היחידה שנשארה חיה. חתול, אה? מקווה שאני לא... אל תדאגו, אני אהיה איתכם בדראפט, אוקיי? אם אתם רואים אותי תגידו לי, אני לא אהרוג אתכם. מישהו כאן תרנגול? שלם, איפה אתה? אני אעזור לך לחיות בחיים. מצאתי! אוי, אני רואה אותך. הנה חזיר! חזיר! זה אני. הנה אתה שם, אתה מולי, אני רואה אותך. וואו, אתה מתת? לא. איפה אתה? רגע, זה לא אתה. אתה חזיר או לא? לא, אני לא אומר. משהו יורה עליי. היי, קקי. הוא גילה אותי. צילו. אני רואה אותך, ירדן, אתה הפך לקאו, נכון? זה לי קאו. היי, שלב חבר של בן דוד של איך קוראים לו כאן, נכנס. אני רואה בננה, שרות. אני פרה רצה. אני רואה אותך, ירדן, אטמו לו העיניים שלי. ירדן, אטמו לו העיניים שלי. איפה את ירדן? אני לא אפגוע בכם, נשבע לכם. יש כאן נראה לי צ'יטר שזז. בתור איך קוראים לו. אני הורס עכשיו. הנה רשום GG האקס. אז הוא כל מה האקר. שאוהב. הוא האקר. הוא מנסה... עדיין לא תפסו אותי. אתה סוס? אני לא אומר לך. איזה מטומטמים, יש לי ידי 1, 2, 3, 4 צעדים ואף אחד לא בא אליי. למה שאנחנו נבוא אליך? אני רואה אותך, אתה מאחורי אתה. אני עכשיו סוס. את לידי? כן, עברת אותי, אני בהתחלה של ההרחבה. ומישהו מצא אותי. נכנסתי למשהו. ברצינות? הוא הכר אותי. איפה את? רצה! אני רצה. רגע, מלפנים. הרגו אותי. את מתת? כן. זה היית את? אני רק... ותפסו אותי. ולמטה? שלב למטה. אתה אנטר? שלב אתה אנטר או שאתה חיה? לא, אני חיה. אני מקווה שאתה... שלב מטה. וואו, מי מת? אם אני אומר לכם מה אני, אל תהרגו אותי. אוקיי. בסדר. מה אתה? אתה חתום? אני חזיר. אוקיי, אני אמצא אותך מתישהו. הנה אתה. זה לא אני. איפה אתה? לא, זה לא חזיר. מצאתי סוס. ראיתי סוס רץ. גם אני מחפש את שלב בדרך חברים. אתה רואה אותי שלב? שיט, מצאו אותי. הנה אתה. שלב, רות. לא, תעזרו לי. אוקיי, אני עוזר לך, אני מאחוריך. רות, זה מאחוריך.
זה ירדן, ירדן, אבל למה? לא- ירדן, זהו, ירדן. אני אחרוב אותך. ירדן, למה בסדר. אתה... הוא הפך לתרנגולת. נראה לי. לא, אני הרגו אותי, מנסה לא- הפכתי לזה, ואז הרגו אותי. שלם. ירדן, אתה הרגת אותי? לא, אני לא. בהתחלה מישהו שקוראים לו קדן. היי, אני לא קדן. בהתחלה היא רדפה אחריך, אבל... וואי, היא הרביצה לי בהתחלה? בהתחלה כן. יש כאן חתול, אני בטוחה בזה. יש פה משהו. כולם פה עכשיו... וואי, נשארו רק 3 אנשים, אני אפילו לא ראיתי איש אחד, אני חייב. יש לנו 60 שניות. מהר, מהר. אני יודעת את זה. אם היה לי אקים עכשיו, הייתי יכול למצוא את האיש הזה בשנייה. אני שומע חצים, אז אני יודע שהוא יורה על האמת. זה האקר ההוא, זה יש- האקר. וואו. חייב לעשות משהו. לא, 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 לא. מוות. חייב למצוא, הרגו מישהו. הרגו חיה אחת, נשאר עוד 2. לא, נשאר, אני מזמן נשאר עוד 2. עוד 2 חיות. מצאו חיה, מצאו חיה. נראה לי. אין. איפה אתה ירדן כה? ירדן נראה לי כה. שהרגע לא, ניצחנו. הרגו אותה. ניצחנו. לא, החיה... לא. צריך ראית חיה? זאת רץ. הפסדנו. נראה לי. טוב, יאללה, עוד משחק, עוד משחק. יאללה. תעצור בינתיים. תעצור, תנמיך את זה. סתום את הפה, התחלתי. אוקיי, אני רוצה להיות אנטר. אני רוצה פעם מינימלי. מה? אני רוצה להיות האנטר הכי טוב. לא, בבקשה, תהיו איתי, אנימל. בבקשה, איתי, לא. אנימל. טוב, אני אולי. האנטר. הרגע פתח. טוב, אולי בגלל שהם אנטרים, אז אני אהיה אנימל. הרגע זה אתה. אני אנימל, ייי. לכן להגיד לכם איזה חיה אני. איזה חיה? התחלנו? אני חיה... מה? אני חתול. אני מסתכל על... אני מחכה שאתה... איפה ירדן? מישהו הרגע ירה לידי. אני... זה חיה. די, מי יורה לידי? את חיה. לא, עוד לא יצאנו, אל תדאגו. אנחנו רק 4. עכשיו יצאנו. אני מחכה שתעברו לידי ואז אני אראה עליכם חטא. נראה לי ששר לידי. שר, מה אתה? משהו. לא, אני לא אני חיה. אני לא פרה. אני אמרתי שאני חיה. אתה לא חיה. אני חיה, אני אוקולוט. נכון, את משהו חיה. מת. את חיה, את אני חיה. צייד ואני יודע ששר ירה עליי. לא? כן. עליתי. אתה לא יודע איפה אני, נכון? עליתי על חיה. אתה לא יכול לראות את החיה. איפה את, ירדן? אני בלול. עליתי על חיה. בית של החתולים. איפה את? את בתת? אני בבית של החתולים. חתולים, אה? אני צריך איזה... תודה שאמרתי. רגע, אני לא הורג אותך. נכון. עליתי על קאו. בעין הפסיכי. מצא אותי! אגב, שלב, עליתי עליך מקודם, בגלל שהחיות הן תמיד ראש אפשר, הן לא עם ראש עקום, רק סוסים. הרגו אותי. אני הרגתי כבר 2 חיות. שלב אני... אוקיי, אז בוא תהרוג אותי, אני בבית של החתולים. ירדן, את מתת? לא, אני בבית של החתולים, יש פה עוד מישהו איתי. לא, אני לא ארוג אותך, נשבע לך. ובחדר אני אתקרב אליה. אני אהיה אנטר, אני אנטר, אני לא אוריד אותך. אבל... לא, אני פשוט... אני בחדר של החתולים, אני לא בא להרוג אותך, אוקיי? את רואה אותי? לא... את כאן? הנה את. אל תרוצי, אני לא אוריד אותך, אני לא אוריד אותך.
לא רק, את לא רץ? אבל אתה לא... קומה שנייה. בקומה שנייה יש כאן מישהו מתחת והוא עלה על פרה. זה אתה שלב. למה לעבור? היי, הנה את. זה אני פה. זאת לא אני. זה חתול אחר. אני קופצת, אני מעליך. זה את? סליחה, זה את. זאת לא אני. זאתי לא אני. לא הבנתי מי ירה עליי. אוקיי, אז אני ארוג אותה. היי, לא אותי. מה? אז זה את או לא את? זה שהרגע הרגת זה לא הייתי אני. איפה את? מי את? אני לא ארוג אותך, נשמע לך, את כאן? כן, אני אבל לא למטה, אני על הבוקייסס. לא, אני לא חתולה. אני קופצת. היי. סליחה. היי! זה טעות. אאוץ', למה? קפצת לי. סליחה. נשארתי עם 4. סליחה. די, היא מרביצה לי. שלם הצילו, היא מרביצה לי. תגיד לה, מגיע לך. אני הגנתי עליה. קדימה, 3 אחיות. הגנתי עלייך. את מועילה לי? אני רודפת אחרי פרה. אני בא אלייך. היי, לחזיר. אתה לא פרה. שלב הרגתי חזיר, אתה בטח בוכה עכשיו. איפה את? הנה את, גדולה! אני רצה עכשיו אחרי פרה. היא פרו. והרגתי. נשארו עוד 2. הנה סוס. הוא רץ, קדימה. אתה לא עומד בכושר. נו באמת איתה. למה אומרים תמיד שאני לא עומד בכושר? יש לי קקי. מצטער שהלכתי, אני פשוט דיברתי עם אמא שלי. הלכת? שמעתם אותי? לא. לא מצאתי אף חיה. הנה מצאתי אותו. לא, זה לא. חזיר. מצאתי חזיר, לא. אני יודע איפה, אני שומע אותו הולך. איפה הוא? הנה הוא, לא. אולי זה אתה. חפשו. הוא יורה בו. מצאנו אותו. תהרגו אותו. זה לא הוא. היי. יכול להיות שהם ינצחו, זה ארוך. כדי שהם ינצחו. 2 שניות. עוד מה? הנה הוא. הנה הוא! אני סוס לבן! גם אני יודע קדימה. סוס. לתת לו לנצח. כן! תפסו אותו. אני מאחוריו, אני ממש על הזנב לא! שלו. הוא ניצח! כן. הוא זה. מעצבן אחד, אני שונא אותך. כן, גם אני. הוא כזה, יאיי! ניצח. אוקיי חברים, זה היה הכל. כפי שאתם רואים, ירדן דורשת סאבסקרייב. תביאו סאבסקרייב. ואנחנו נתראה בפרק הבא של בננה ובננה. הייתם אותי אפילו. בננה זהו, סטייל. להתראות. צדדים. ביי ביי.